היום בסרטון אני הולך לטעום את אבקות החלבון הכי מיוחדות והכי מטורפות בעולם. ובסוף הסרטון אתם הולכים לראות את החלבון הכי איכותי והכי מטורף שנחשב באמת בין הטובים בעולם. חלבון מחגבים. ואליי מצטרפת הנינת טעם הכי מטורפת בעולם לטעום את כל האבקות האלה. בואו נתחיל. אז האבקת חלבון הראשונה, יש לנו אבקת חלבון שהבאנו ישירות מיפן. שימו לב, זה אבקת חלבון של וואן פיס. מי שמכיר וואן פיס ומי שיודע, בבקשה תרשמו לי פה בתגובות למטה, כי אני חייב לדעת מי מהקהילה של וואן פיס פה, ומי עוקב אחריי ואוהב וואן פיס, כי זה טעם סופר מיוחד. אנחנו הולכים עכשיו על הטעם המוזר. החלבון הבא יהיה חלבון שהוא עשוי מחומרים שונים ומוזרים. זה חלבון רגיל, ווי, מי גבינה. חלבון רגיל, מי גבינה, אבל הטעם שלו זה הטעם המדויק מהסצנה של לופי ובלקבירד. מי שלא מכיר חבל, שלופי אמר שהוא לא אוהב את הטעם הזה, ובלקבירד אמר שהוא אוהב את הטעם הזה. בטעם? פאי דובדבנים. או, ריח של דובדבנים. באמת? אולי זה מהשקר, אני לא יודע. אני אוהבת דובדבן, לא טעם דובדבן. בסדר, נו, אותו דבר. ארטיק דובדבן זה לא כזה טעים. זה מגעיל. כן. או, וואו, וואו. קדימה. כל אחד נותן את הדירוג. או, זה בית דובדבן לדוריאן. או. מי שאוהב דובדבן, נראה לי ש... או, מוזר. דובדבן רצח. מוזר לשלב אבקת חלבון עם משהו שהוא מתוק. מה זאת אומרת עם משהו שהוא מתוק? לא, משהו מתוק פירותי. לא, אבל אבקת בננה זה טעים למי שאוהב בננה. נכון, אבל פירותי כזה כמו טוט או מלון או ווטרמלון או אננס או פאקינג אוכמניות, עוגת אוכמניות. וואי, לא אהבתי בכלל. דובדבן. טיר ליסט של הדבר הזה, זה אני נותן לזה סי. אני נותן לזה סי, אתה יודע, זה אף? כן, למטה, בחיים לא. מסכים איתך על האף. אבל לא לאכול ולהיות צמאה ולא לשתות הדבר. כן, ממש מגיל. אל תיסו ליפן ותביאו את הדבר הזה, זה רק גימיקי מגניב למי שאוהב וואן פיס. החלבון הבא. זה פטריות מיובשות. אתה אוהב פטריות? אני מתה על פטריות. וואו, פטריות זה ממש ממש טעים. פשוט מאכל מדהים. מאכל מדהים, פטריות מיובשות, אבל מה זה קשור לסרטון שלנו בעצם? מה זה קשור? בואו נאכל את הפטריות ונאכל, וואו. מטורף. הלכתי לי לקטוף פטריות מהגינה שלי, ואופ, נתקלתי בחלבון הבא, חלבון מפטריות, אוקיי? זה הזמנו מהאינטרנט, אין לי שמץ של מושג. מה הולך להיות הטעם של זה? אני חושב זה ציור של שוקולד, כאילו, אני חשבתי זה יהיה מלוח או משהו. אולי זה בטעם של שוקולד, אבל עשו את החלבון הזה מפטריות. פשוט לקחו פטריה, הפכו אותה לאבקה, ויש פה, אוו, זה סירחון. וואו! מה זה? מה זה? וואו, זה ממש מסריח. איכס, תראו, זה נראה כמו השישול שלי מהיום בבוקר. וואו, זה מריח כמו משהו לא תקין למאכל. וואו, הפרצוף שלי מקומט בלי להתכוון. אני פשוט ככה כל הזמן. אוי, זה מזעזע. אורגניק פלנט פרוטאין פלוס משרומס. יש בתוך זה פטריות. 140 קלוריות לסקופ, 26 גרם חלבון. אוקיי, אוקיי. ערכים טובים, ריח מסריח. וואו. ואנחנו נדרג פה רק לפי הטעם. אה, זה גם צבעוני. מוכנה לזה? שלוש, שתיים, אחת. וואו! הנה הטעם לוואי. הנה הטעם לוואי שאני יכול להבין שזה פטריות, אבל זה מאוד שוקולדי, וואו. פה טעים? פה כבר לא טעים? לא, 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 לא. אומייגאד. ידעתי שאני צריך כזה... תקחי פטריה. תקחי פטריה. מה זה? כמו אכול גרביים. ותטוסי לחלל עם הפטריה. וואו, עכשיו זה מאזן את הטעם, כן. אני, זה סוליד סי. זה כאילו הכי סי שיש. זה סי וחצי. בין הדברים המגעילים שטעם. זה אף. אנחנו נתפשר על סי. מה? לאבקת חלבון פטריות. כי אני אמרתי סי, וקודם את אמרת. נכון, כי קודם לקחנו את שלי. עכשיו ניקח את שלי. תפסיקי להגיד על הכל איכס. תקשיב, אני לא יודעת לאן עוד זה יידרדר, אני לא יודעת מה תכננת לנו. תכננתי לך דברים מטורפים, אבל וואי. זה עוד יכול להגיע. אבל זה שוקולדי, שוקולדי מגניב לך. זה טעם של גרביים שמרחו עליהם שוקולד מזויף. גרביים שמרחו עליהם שוקולד מזויף. הפכו את זה לאבקה. מאוד ספציפי. מאוד ספציפי, ואני דווקא נהניתי. אם אתם צמחונים ואתם אוהבים פטריות, אולי תאהבו את זה. טבעונים. טבעונים. לחלבון הבא. טוב, החלבון הבא הולך להפתיע אותנו, כי הוא אמור להיות טעים. אני מקווה. יש הרבה קינוחים שמכינים מהחלבון הזה, וזה חלבון, שימו לב. מדלעת. מדלעת. אינבל התלבשה בהתאם בצבעים, וזה חלבון שעשוי מדלעת. ודלעת, יש הרבה קינוחים של דלעת. נכון. זה מזרעי דלעת. זרעי דלעת? כן, זה הירוק. אלה. אוקיי. וראיתי גם
את הכמות קלוריות, שזה ממש נחמד, 54 קלוריות ו-10 גרם חלבון, חמוד. לסרווין? לסקופ אחד. 54 קלוריות ו-10 גרם חלבון? כן. מה? 16 גרם, 2 טייבלספון. אל תגידי לי שזה בא בלי סקופ, זה בא בלי סקופ? שתי כפות. וואו. יש לזה ריח של זירד לאט. כאילו, הזרעים ששמים על לחם כזה. וואו, טוב, זה בא בלי סקופ, אז אנחנו נשים את זה לפי העין. מלא. זהו. טבעונים, אתם יכולים ממש ליהנות, אתם יכולים ממש ליהנות מכל הפקות חלבון האלה שהזמנתי מהאינטרנט, קצת מפוקפקות, ואנחנו נדרג לכם אותם, אל תדאגו. אני לא יודעת, כאילו, זה לא... עכשיו לשתות שייק ונילי. זה לא שייק ונילי. זה כמו לשתות שייק בטעם קרקר. נכון, זה לבוא לעבוד, זה לבוא לתת את החלבון שלך. וואי, ריח מטורף, יו, זה מזכיר לי משחקי כדורגל באלוהים. משחקי כדורגל שיש זרעונים של גרעינים. זה פשוט מה שזה. זה רד לאט. אני מת לטעום את זה, אני מת לטעום את זה, אני מת לטעום את זה. עוד פעם הפרצוף הזה, יו, אין, אין אותך. מה מכרת לנו? מה לזזל, אין איזה טעם. יש איזה טעם. יו, יש איזה טעם של גרעינים, אימאלה. בא לי לצפות במשחק כדורגל עם זה. כן, כן, בול. וואו. רק בנוזל, ואבקתי קצת, מרקם אבקתי קצת, מה שלא יכול. אנחנו נלך לשאול את אבא שלי, כי אבא שלי מבין בכדורגל והוא רואה איתנו כדורגל כל הזמן. אנחנו ניתן לו לטעום את זה, ואם הוא אומר שזה מזכיר לו כדורגל, נתחיל לבת לשתות את כל זה. אוי ואווי, שום סיכוי. בצ'אג. אם הוא מסכים לטעום את זה, אני אשתה הכל. כן? כן. דיל. דיל. בצ'אג. הוא לא ישתה את זה. יאללה. הוא לא יטעם את זה. הוא יטעם את זה. בואי, הוא יטעם. הנה, מה וואי, הריח לא טוב. באמת, מה זה מזכיר לך? מה זה מזכיר לך? מה זה מזכיר לך? מה זה מזכיר לך? לא יודע. הריח. משחקים כלשהם בטלוויזיה? תרבות. וואי, נכון, מצחיק. תטעם את זה ואז אני אגיד לך מה זה מזכיר לי. נו, זה חלבון, זה לא נורא. זה גם מזכיר דברים של בנים, בגלל זה אני רוצה שהוא יטעם. אוי, זה אפונה. לא, כמעט. זה זרעד לאט. אוי, באמת. טעים? לא. אני בשוק שטעמת. הוא טעם. התערבנו שלא תטעם. התערבנו שלא תטעם. זה מזכיר לי כדורגל. למה זה מזכיר לי? רצח. כי זה בטעם של פיצוחים. חבר'ה, לא ממליץ. את הבטחת שתשתי הכל, כי אבא שלי טעם. אני לא ראיתי שהוא טעם. הוא טעם. טוב, כמה טירליסט, בקיצור. אתה מוותר לי? כן. יש לנו עוד חלבון לטעום, את לא מבינה אפילו מה אני... מה הכנתי לך. אני באמת... הפטריות עד עכשיו היה הכי גרוע, אז אני לא יכולה... בסדר, בסדר. אני רוצה שנדרג את זה. אני נותן איזה סי פלוס, כאילו, אני רוצה שזה ייגע בבי. זה נוגע בבי מבחינת. אם נותנת לזה סי, אנחנו סוגרים איתו על בי. מה? אם את נותנת לזה סי, כי הפטריות היה יותר מגיל, והוא היה יותר מגיל, אני סוגר איתך על בי. אני נותנת לזה סי, כאילו. אז בי, בי לחלבון הבא. אנחנו בצ'יל, על המיטה, על הרצפה, בסטלה. זה אני משחק אותה בדמות לקראת החלבון הבא, ואנחנו נציג אותו בפניכם. למה סטלה? למה אנחנו על הרצפה? כי אנחנו הולכים לטעום חלבון שהוא מ... זרעי קנאביס. זרעי קנאביס. האם זה ישלח אותי ישירות לאמסטרדם? האם זה קשור לעוגיות המיוחדות שבהם אנשים מתמסטלים? זה לא התוכן שלי וזה לא משהו שאני מתחבר אליו בכלל. אני יותר בקטע של חלבון ואתגרי אוכל. אבל פה ניתן לראות חלבון שעשוי מזרעי קנאביס. לקחו את הקנאביס, במקום לשלוח אותו למקסיקו, שלחו אותו אלינו, לארץ, כי הזמנתי את זה, ויש בזה 127 קלוריות ל-19 גרם חלבון, סבבה לגמרי. מבחינת איכות החלבון, אני לא נכנסתי לזה בכלל בכל הטעמים, כי אני רוצה פשוט לטעום את הדברים האלה, והגולגולת הזאת מתאימה גם לאווירה, כי ברגע שאתה מעשן, אתה... מה? סתם חבר'ה, לא לעשן, זה לא מגניב, זה לא קול. אבל חלבון מקנאביס, אולי זה יהיה טעים, אני לא יודע. אני רוצה לשים פה כמות נכבדת, שנשען טוב היום, אה? מוכנה לטעום ולקבל סטלה חרבות? האמת שאני באמת מתרגשת. וואי, זה ממש אפונה. אני מתה על אפונה. אפונה ודשא. אפונה זה טעים. אני גם אוהבת טעם של דשא. צ'יל, אחי! תתאמי, חבר'ה, מי שגבר, שייתן סבלרות. אוהב. מה? זה כאילו אמור להיות, זה כמו מרק אפונה של אפונה שהיא לא בושלה. אני אוהב את הדיוק שלך, אני ידעתי שאני צריך לטעום את זה איתך, את כל הדברים האלה. יש אפונה יבשה, לא טריה, יבשה, כמו עדשים יבשות. אוקיי. אתה יודע איך זה נראה? אפונה. ואז זה כאילו שהתחנו את זה ושימו בזה מים. אם אתה מדברת רק לטבעונים ולצמחונים פה, חבר'ה, אני לא מבין שום דבר מה שהיא אומרת. אני יותר מדי אוהב בשר, ואני בחיים לא הבנתי בדשא ואפונו. אפונים. אפונים. אתה יודע למה לא הבנתי? בוא נטעם את זה פה. איך? תבין למה אני מתכוונת? מה זה? אבל... היבש! זה מה שאמרתי, כמו אפונה יבשה שתכנו אותה וזה... כאילו זה כמו לאכול קמח, כמו לאכול בצק. כמו לאכול תערובת שהיא עוד לא להכין. זה כל כך מוזר,
זה כל כך מוזר, וזה מרגיש לי כאילו אפשר לבשל עם זה משהו. אני רוצה להגיד, זה הכי טעים עד עכשיו. מה? כן. למה כמה נותנת לזה? כאילו, בי. הכל היה לו אכיל. זה אכיל. ממש אף. מה? זה הכי מגעיל שהיה. הפטריות עדיף על החר הזה? ברור! לא, לא, לא. לא, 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 לא. זה באמת מזעזע. אני אשתה את זה. זה באמת מזעזע? אם את שותה את כל זה לסבבה? לא, זה כמו לאכול בלילה. אני שותה משהו ויבש לי. זה לאכול בלילה לא מוכנה. זה רוב. אתה רוצה לבשל עם זה משהו? אני חושבת לקחת את האבקה הזאת. אוקיי. ואולי גם את האבקה של הגרעינית לאט. שניהם נותנים וייבים של כזה קטניות וגרעינים, קרקרים. וצמחונות, אוקיי, נו. וצמחונות וטבעונות. נו. ולעשות מזה קרקרים. מדהים, מונטאז' ברגע זה של הכנת קרקרים מחלבונים מוזרים. וכשזה יוצא מהתנור, זה נראה ככה. יכול להיות שעלית פה על מתכון ממש מגניב לאכול את זה עם כזה קוטג' או משהו? אין לי מושג. ממש מוזר, ממש מוזר. זה קצת נשרף לי, אני לא אשקר. לחיים. אהו. אך, מה זה? רגע. נחמד אם נטבול את זה במשהו. חובה. זה קצת מריר. מריר, חייב לתבור את זה במשהו, זה יבש ברמות. עוגיות הבאדי, אותו דבר בול. יש פה אחד אבדי. ממכר אבל, ממכר. זהו, אולי... אוי, זה רע. זה מרים קצת. חמוד. לחלבון הבא. אז הדירוג שלנו לאבקת קנאביס הוא יהיה בי. ולקרקרים המוזרים שאין בלחינה בשבילי, אני נותן סי. טוב, הייתה הזקה, אז אינבל כמעט ברחה מהטעימה של החלבון חגבים. אנחנו ניתן לה שוב לטעום את החלבון החגבי המדהים, ותגידי מה דעתך, נו כבר. פשוט עשי את זה, נו, זה פשוט, זה חגב, זה לא כזה נורא. די! סתם, זה לא, זה שוקולד. עשי צמרמורות. שוקולד, שוקולד. טעים או לא טעים? וואי, זה טעים. טעים. אמרתי לך שטעים. זה כאילו, יש לזה טעם של שוקו. טעים, אני מדרג את זה A. טעם של חלב. אני מדרג את זה A. זה A. זה A. חבר'ה, זה מדורג A. חברים, זה טעם של שוקולד, מדורג A. A. A, A. מדורג. טוב, אני לא יכול להגיד איזה סוג של חלבון זה, אבל אנחנו פה עם חבר'ה מהחדק שאנחנו הולכים לתת להם לטעום את זה ונראה מה הם יגידו על החלבון הנעל. הבאתי פה את השייקר שלי כמובן עם החלבון המיוחד, שוואלה אין לך מושג מה זה, אבל זה חלבון מיוחד. הגעת בול בזמן, בבקשה, משקשק לך אותו, יופי, בוא גם, בוא גם. אבל אל תהיו לי סטרילים עכשיו מפה לפה, איכס המגיל וזה. אם אתם מקטינים אותי רצח. זה חלבון סופר מיוחד, ממש מוזר, ממש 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 מוזר. עשוי ממשהו ממש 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 מוזר ומגיל ודוחה, אבל הוא טעים. החלבון טעים. איך אתה זה? סליחה בעד, יאללה, תנסה. לא אמרתי לכם מה זה. תגיד לי קודם כל איזה טעם זה, ואז אני אגיד לך ממה זה, אחרי שאתה תטעם. בואו, מסיים הכל, מה זה? טעים לא נראה לי. אבל טעים. טעים. איזה טעם? שוקולד. שוקולד, יפה. בטעם שוקולד, מריח כמו שוקולד. טעים. רוצים ניחושים ממה זה עשוי? אלי, פה שוקו. שוקולית? אמרתי משהו מוזר. מוזר, אז אני לא יודע. תקשיבו טוב. התולעים האלה. תקשיבו טוב. זה חלבון מחגבים. ידעתי שזה משהו מוזר. חגבים? חגבים! וואלה, נכון. נשמע לחלבון. זה חלבון מחגבים. איזה תגובה מעולה של ג'ימברוז דברים. יש 30, כן, אני חייב איזה בת, אני חייב איזה מישהי. אף אחד לא נראה לי תסכים. אף אחד לא נראה לי. אחרי שהיא תדעי גם תקיע לך את זה. כן, זה הקטע. היא בחורה שתדעי, זה תקיע לך. תראו, יהיה לכם ידיים כאלה. אנחנו יכולים להמשיך לשתות אהבתם? אין לי בעיה. באמת טעים. טוב, חלבון חגבים כנראה היה הצלחה מסחררת. הוא קיבל כמובן את המקום הראשון אצלנו פה, גם אצלי וגם אצל אינבל וגם אצל הרבה אנשים בחדר כושר. תודה רבה שצפיתם בסרטון, חברים, אוהב אתכם מאוד. אני הייתי שון חלבאוון ואני רוצה להגריל לכם את אחד מהחלבונים המיוחדים שטעמנו היום. איזה שתרצו, תגיבו לי פה למטה איזה חלבון אתם רוצים, שימו לייק לסרטון ואני הולך לבחור אחד מכם להביא לו פשוט הביתה את החלבון הזה. מה שתרצו מתוך החמישייה, חלבון חגבים נגמר, אבל אחד מהם, אם תרצו, תודה רבה שצפיתם.